לתת כדורים לגיא כהן שרותח. כן, גיא כהן סיים את המחצית הראשונה עם שישה שערים, שישה גם היו לאבישי סמולר. פיליפ קאלו פתח טוב, נרגע גם ניסים פלח, פתח טוב, נרגע גם הוא. מחצית שנייה מיד מיד פתח, פשע שתי עושים. פשע, דיאנו ושפתח בשער של הפועל ראשון. הפינות לא נותנות תפוקה בחולון. אלה הצירות של פשע. יצאנו לדרך, מחצית שנייה, מחזור שישי, ליגת ווינר. מזכיר, הפועל אשדוד, בני הרצליה, שבוע אחרי הניצחון הנהדר של מכבי ראשון, נפרדות בשוויון 27. כמה נגמר אצלנו רמת-גן ראשון? עוד לא נגמר לדעתי. לחץ גבוה מאוד, אישית לוחצת חצי מגרש של חולון. אתה יודע, ככה הרגליים הן נגמרות מהר. אז יהיה טוב לעוד 7-8 דקות. יש שם פגיעה בשנדריק, והשער הזה של שקלים, יתרון סי. אתה עובר קו ראשון, בסוג שמירה כזה, אתה עובר קו ראשון, זה להתפלל. שקלים מקבל שם אוויר דליל, ויורד, זה פנימה שער שני שלו. אוליבר מסירה יפה. כן, הוא רואה מגרש. אסיסט שני שלו במשחק. אסיסט הראשון היה פנטסטי. ג'ינג'י. עם קאלו משמאל, אופינה מימין. אתה יודע, שי נתן לי, אדוני, רגע מת. הוא ענק. שמע, זה קו הגנה מדהים, איזו פריסה של עדן ג'ינג'י נחשבילי. שער מספר 3 לג'ינג'י. שנדריק, התנועה של גיא כהן, נותן טוב לשקלים שמבקיע. גיא כהן מוסיף אסיסט למאזן הפנטסטי שלו היום עם שישה שערים. הוא יפה מאוד מגרש. נכון לעכשיו, בארוחת ערב בית משפחת מימון, עידן יגיד לעומרי, אחרי המנה הראשונה כבר, אחרי הדג, הקבוצה שלך עוד דומה לכלום. היום. היום, הוא מזכיר שהם הגיעו עם רצף של ארבעה ניצחונות. דניאל מוסינדי נכנס לתפוס את הכנף הימנית בעמדת המקשר במקומו של אובינה. קלו, לרחוק, איזה גול. שמע, מבחינה פיזית הוא באמת האיום הכי גדול שיש להפועל ראשון למלכה חולון בהתקפה, והבעיה הכי גדולה שיש להפועל ראשון בהגנה. ההפרש עומד על ארבעה שערים. הנה הגול הנהדר של פיליפ קאלו, שער שלישי שלו. סמולר מטה, בין שניים. יצירה טובה של אנציאנו. היה בספק למשחק הזה, אבל הוא כאן על המגרש. הכדור הזה הולך לעומק. שופטים יחדשו משחק אחרי שיעשו סדר בספסל של עומרי מימון. וסמולר מישה, למה להתעקש? פתוח לך בום. רצה לפרגן באסיסט, לשקלים. הנה סמולר, היד בפסיבי, סמולר. הכניס לצרפתי. כדור יורד טוב לפינה, והעצירה של טולי לוביות. טולי עם שש עצירות היום. זה עצירות, זה החטאות. זה החטאות משישה ושבעה מטר שהם זורקים עליו. איבוד הכדור, שי נתן לה מתפרצת. וזה שער חמישי ממתפרצת של הפועל ראשון. 5 מ-5 בנתון הזה, שער ראשון לשי נתן. שקלים קשוח, ג'ינג'ה ניחשבילי על הפרקט.
אז זה נראה כמו משהו שם... לא, הוא חטף. מעל הירך. אז אתם תבחרו את השחקן המצטיין, סמסו את המילה שחקן, את בחירתכם, אולי תזכו בפרס מתנת. מסעדת האצון, סטייק אמיתי אוכלים רק באצון. האצון, הבית של הבשרים. קולקציית האופנה של בי-קיי ברשת גרין. ג'קט לגברים רק ב-99 שקלים. בי-קיי, אופל אסטרה עם 150 כוחות סוס. עכשיו, מ-114,900 שקלים. פעם של הפועל ראשון רוצה לראות ניצחון. בינתיים הקבוצה שלו בכיוון הנכון. ג'ינג'י נחשבילי יצא לשלוש התקפות אחרי שקיבל טיפול. ביקש כבוד הדדי, אבל זו עבירה שיכולה לקרות בחילוץ כדור של שקלים. אבל הקטע של הדיבורים, השופטים, באמת, אתה יודע, גם באירופה, מי שרואה ליגת אלופות, מי שרואה באמת את כל התקצירים, שחקנים עפים, מה קורה לחולון? אגב, זו גישה נכונה, הדיבורים מיותרים. שמאל הראשי נתן, נצר בעבירה. שנתן לפני מקום בחילופי הגנה, התקפה לאירן צרפתי בהפועל ראשון. בואו נקבל עדכון מהצד המשרוקיתי של השידור הזה. הצמד הבינלאומי, ירון בן דן ואסף הרן, ישפוט מחר ביוון את ההתמודדות בין פאוק סלוניקי לטולזה הבוסנית בגביע האתגר לנשים. אגב, מתן לינדנבאום ודור לרון יום ראשון ברוסיה. גם כן משחק נשים בין זווגרוד לבניק מוסט הצ'כית בגביע האיגוד האירופי לנשים. אז החבר'ה הבינלאומיים שלנו מתופפים להם. יפה. ובינתיים שקלים כבר עם ארבעה שערים, יתרון של שישה שערים. עומרי מימון עם טיים אאוט. המשחק הזה בורח למרכף חולון. המשחק הזה ברח. ברח וממשיך לברוח, ואנחנו ננסה להאזין לעומרי מימון. היי, היי, דיפנס, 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 we play 6-0 now, אוקיי? ניסים, אתה פה, ברל, פה שתיים, תקשיב, אנחנו עושים 6-0 לוחץ. בסדר? זה אומר, כדור אצל המקשר, אתה יוצא פה כשיש את המסירה, אוקיי? ברל is pressing the playmaker. Guys, come on, let's start play defense. They score from 6 meters. Hey, guys, 19 goals. Come on, let's play defense. יאללה, בוא נמצא את זה. יאללה, יאללה, יאללה. רוקו, come on, come on. כן, ויש לא מעט בעיות היום במשחק ההגנה של למקף חולון. נסים להרוויח שם עוד כמה שניות של תדרוך. פועל ראשון לעומת זאת. ספגה 31 שערים מרמת השרון במחזור הראשון ובמחזורים האחרונים ספגה 23 שערים בדרבי במחזור השני ולאחר מכן 22 שערים בממוצע למשחק. במשחק האחרון דיאנוביץ' סיים עם 10 עצירות כולל פעמיים מהקו, קרוב ל-60%. והיום ההגנה של הפועל ראשון ממשיכה. פלח. אוסינדי, הכדור הזה לא מגיע למצב נוח לזריקה של לנציאנו. שוב ברל לנציאנו, אוסינדי, כדור ממש לידיים של דיאנוביץ', הוא כבר אוסף 8 עצירות במשחק. והפועל ראשון מוסיפה עוד שער אחד, סמולר עומד על שביעייה, המבקיע כרגע המוביל של הפועל ראשון לציון. מהלך אופייני של אבישי סמולר. הם שוחטים אותם. קלו, דיאנוביץ', איזו עצירה. זה לא כדוריה, אתה מבין, מה זה פה, מה זה, ואם הוא לא עושים את זה. לא, משחק חלש מאוד של מוטר קולון. לא, מה הוא עושה? אני צריך להבין מה הוא עושה. וסמולר, שמע, 8 הפרש. זה הסיפור. קולי עייף. שימו לב. תן לו
לוקח כמה דקות. יש הרחקה לשתי דקות. מה שהספסל עושה עכשיו זה גם שתי דקות. יש שם דיבורים. טוב, מורחק לחמש דקות, אבישי סמולר. על חוותה. חכה לשתי דקות. ומעבר השני, סמולר מורחק מצד אחד, מהצד השני זהו לנציאנו שמורחק לשתי דקות. קהל המשועשע יותר זה בטח הקהל של הפועל ראשון לציון. זה במעמד צד אחד כרגע. כיף, אני אוהב לראות ילדים צעירים שמגיעים, לראות ספורט ישראלי. נותן תחושה של עתיד. ג'ינג'ה ניחשווילי, ביאנוביץ' סוגר 10 עצירות במשחק הזה, משפר נהדר בצורה דרמטית את האחוזים שלו. שני שערים בשבע דקות במחצית השנייה של מ"ק חולון, 6 שערים של הפועל ראשון לציון. שתי הקבוצות עם 5 שחקני שדה. צרפתי, שנדריק, שקלים, קוסיינקו וגיא כהן. גם סלס עכשיו נכנס בהפועל ראשון לציון. ולא שוער. סלס, הוא חכם שלו לפינה, אהבתי את המהלך הזה. משהו קורה במזכירות. שקיף. אקרמן, מה? עוד הרחקה לשתי דקות? פשוט שחקן של הפועל ראשון לציון נכנס כשהוא לא יכול להיכנס, נזכיר, יש להם הרי הרחקה. כן, אבל הם הורידו שוער, ראיתי. אז זה לא, לא בזמן זה היה, לא בחילוף. כנראה שהשוער לא ירד בזמן. ברגע שמזכירות, המזכירות צפרה שחקנים על המגרש, לא מעניין אותם מבחוץ ומבפנים. הפועל ראשון עכשיו בשני שחקנים פחות. כן. והורידו שחקן בהפועל ראשון לציון. הנה משפחת שקלים, כולל אלירן שקלים, המגן השמאלי. אמירן שקלים, למה אלירן? אמירן שקלים. התחיל את העונה במכבי תל אביב, הבין שזה מאתגר מדי. ואיפה עכשיו? אני רוצה לחזור להפועל פתח תקווה. טוב, לא. העיקר ששני ילדים ספורטאים, מה זה משנה מאיזה... מסכים איתך, אתה יודע מה? זו הכותרת. סוף סוף שער, סיפה לך. סיפה לך עם שער שני. עם הפינות... או פי שלושה יותר שערים מהפינות של הפועל ראשון על מכבי. או בא אליו, אתה יודע כבר, על ה-50 מעלות הוא בא אליו. לא, לא 30. מימון לא רוצה שהקבוצה שלו תעצור, שבטעות חולון לא תחזור למשחק. היא לא יכולה לחזור למשחק. הוא רוצה של גררה. היא לא יכולה לחזור למשחק אם הוא משאיר 5 שחקנים על המשחק בסוף. לא חושב שאומרים מימון קונה את זה, אבל הקבוצה שלו היום חלשה מאוד. לנציאנו חוזר מהרחקה. עדיין שחקן פחות להפועל ראשון בגבות השחקן המיותר על המגרש. תקשיב, חולון חיה ומתה על הגנה. אם אין לה הגנה ואין לה אקסטרה כדורים ומתפרצות או מעברים ביתרון, היא לא יכולה לחזור. בסט גיים היא גמורה, אין לה כלום. צריך לקחת בחשבון דבר אחד. הכוח ההתקפי הבולט של חולון זה קלו, וכשהוא לבד והוא נסגר, אין מי שיזרוק כדורים. בסדר, אבל תשמע, אבל הכדורים לא מגיעים לניסים. תראה כמה זריקות ניסים לקחת, זה באמת לא... בוף. שנדריק, פעם שנייה שהוא מפספס במטר את השער מלמעלה. בגלקסיה אחרת זה היה שער. בגלקסיה אחרת. תן לי זמן כוכבים, קופמן, עד לסיום. לא דיבור. מתפרצת. על כמה שיש, הם יבדו 5 כדורים. מרים את הראש, יודע להוביל מתפרצת, ניסה שוב עין הפינה. הוא צודק, הוא צודק. פינה צריך לרוץ 2 מטר לפניו. מוסיינקו לא רץ. חומי זה תמיד, אני נותן לחבר חריגים בגודל את היתרון בהחלטה. יש לו, יש לו כדוריה, רואים את זה? ג'ינג'ה נחשווילי ילך אל הפינה, אל קו 7 המטרים, אחרי הכניסה האסורה הזו, הייתה שם כמעט עצירה של ביאנוביץ'.
כדור ראשון נקרא שבעת המטרים היום של חולון. הג'ינג'י עם רביעייה. הורידו קצת, אתה יודע, הלחץ מהדבשה ראשון. שיטרון, למה זה? תחתית שנייה, מכבי תל אביב מובילה 11-10. רחובות מובילה בקריית אונו 22-16. ומכבי ראשון מובילה למוצקין 23-19. אורדו, אני מודה מפצועות, קופמן. לא רוצה לתת לך בכוונה או שאתה מסתיר ממני. מסתיר ממני. לא בשביל גול שלו, בישה. סמולר. על ההגנה. 9 שערים והוא מתקרב לדו ספרתי. התנועה של סמולר מוכרת פה לא הרבה, 16-17 שנה, אוקיי? אז אולי בכל זאת, אתה יודע, מישהו יפריע לו בצד הראשון? חולון כל כך מתקשה. חילופי שעור בחולון. כן, הצ'אנס לאורון ברגיל בין ה-20, שוער גבוה שמתנסה לשני מטרים. סינדי, לפינה, אהרון, אפיק אהרון. תן לטורלי באמת כמה דקות, אתה יודע, לראות את הבלגן מבחוץ. כשאתה רואה את זה גם אתה בא אחרי זה עם כיוון אחר להגנה. אז אני לא אסתיר ממך קופמן, אני אתן לך את זה ישירות לפנים. רמת השרון מנצח ה-33-25 את האורדים. תראי, לסגור את המועדון, בלי שנחר את זה. הולך לכם קשה בכל ענף כמעט, אה? לא, דווקא ברמת משקולות אנחנו לא רואים. אתם השתפרתם. נשים או גברים? גם וגם. הבנתי. גיא כהן, משחק אדיר של גיא כהן, 7 שערים. אם אני לא טועה, עומד על 7-7. זאת להתנאוי עם המגרש, אני לא יכול לראות אותו. אני לא יכול לראות אותו. את נאוי. לא, נאוי לא על המגרש, קופמן. מה? חזר עכשיו למגרש. כן, אז אני לא רוצה לראות אותו, בוא נכניס במקום זה ילד שלנו. נכנס כמו סינדי מקודם, אבל גם הוא לא תרם. תביא, איך אומרים, תביא ילד שלנו שבאמת המשחק הזה גמור, שיעשה את הכדוריד, שירגיש את זה. אהרון משאיר כדור, לנציאנו. אין דבר, שיזרוק עוד פעם. זה הלנציאנו? מי זרק? לא, זה הגורמן שזה. לא, שיזרוק עוד פעם, לא קרה כלום. והמיימון נכנס על קצה הספסל, הכניס את נדב ניזרי שסיים את המשחק האחרון עם 5-5, עוד שחקן צעיר ממחלקת הנוער של המועדון, שקלים, סמולר, גררה לרחוק, איזה גול! שוער, חצי מטר קדימה, אתה יותר גדול מהשער. שער ראשון ליובל גררה, 24-16. הוא מעבר השני. שעתה שני מטר גובה. זה שווה ברוך הבא לאובינה. תולי חוזר, שעתה שני מטר גובה, כמו השוער השני של חולון. צא קדימה, ל-40-50 סנטים, תרגיש את זה. אוקיי, אתה פותח, הם לא רואים את השער. טוב, תולי לופגוט קיבל את המנוחה שלו, חוזר עכשיו אל השער במקף חולון. שער ראשון לפטריק אובינה נאווי במשחק. ראשון עם שחקן פחות. הוא פותח. באמת, הוא משפר את המאזן. אני חושב שנה הבאה צריך 4 זרים, למה 3? אני מקווה שזה לא יקרה, כי זה, אתה יודע, זה יהיה סימון לזה שחסרים שחקנים ישראלים. חסרים נקודה. אבל בוא נתן לילדים. כדור של סמולר. אבישה, זה לא משחק ראווה. נתן טל בחוץ לשתי דקות. הרחקה חמישית היום של הפועל ראשון לציון. עכשיו תגיד לי דבר אחד, באמת, מנובל לי. אחד כמו נאווי, באמת, בלי צחוק עכשיו. כן. הוא נראה לך זר שמחזק את הקבוצה.
אתה יודע, זו עם תקציב נמוך אתה מתפשר, קופמן. לפעמים אין ברירה, עם תקציב נמוך אתה נאלץ להתפשר. אתה אומר, תשים ישראלי על המגרש. ואני מסכים איתך. יותר טוב. אני מסכים איתך. יותר טוב. אני מסכים איתך. אבל מאחר ולא ראיתי את אובינה מתחילת העונה, אני יכול להניח שהיום הוא באמת במשחק חלש. זו לא מנקף חולון. פסק זמן של עידן מימון. עוד פעם שופט. בחוץ, שחקו שישה אנשים, כדור כחול לכיוון ההוא. מה היה רגע, אני יכול לדעת? היה שחקן נוסף על המגרש. 84 נכנס. נכון, שחקו אחד יותר מדי. מידד קרויטרו נכנס כשחקן עודף. בפעם שנייה שבהפועל ראשון לא מקפידים על כניסת שחקנים. איפה עוזר המאמן? כן, כדור עובר כמובן גם. רועי ססי הוא זר המאמן של עידן מימון? כן, אני אומר, אני לא אומר את זה בגערה, אני אומר, זו העבודה שלו. עידן וכל מאמן אחר עסוק ב-50 דברים אחרים על הראש. אנחנו עוד מעט סוגרים 15 דקות. מחצית הזו נעלה לאט, לאט. יש להם דקה עכשיו לחולון עם יתרון שניים על המגרש. 6-4. כן, רואה שעידן מימון דואר שם בצוות שלו ובשחקנים. לא, תשמע, הדברים האלה קורים, תרגלים אותם, הכל טוב ויפה, אבל באמת, מספר 2 שלו, צריך באמת לנהל את הקטע של יציאת שוער, כניסת שחקן צדי נוסף. כן, וטוב שבמזכירות ופוקחים עין על הדבר הזה. פלח. הולה, כתמו לו ארבעה עינה על העולם. פלח ישר לידיים של דיאנוביץ'. דיאנוביץ' חוגג היום. פעמיים. עכשיו טיימאוט של עידן מימון. היית לוקח פסק זמן ב-24-17, רוני? כן, אם יש, למה לא? זה השני שלו, אני חושב, נכון? אחד דקה חומרים מוקדם יותר. We are four. אני רואה. We play במידן בשתי דקות ויותם בשתי דקות. גיא, אבישי, יובל, יוסיפ, ניזרי. פג'ה בחוץ. אנחנו עושים את השמונה. את השמונה גם בלי. אבישי הולך חזק פה, יובל אתה חוזר לפה, גיא אתה בא אחריו. ותמשיך על המשך כדור ליוסיף לפה, יובל אתה בא לחילוף. יובל היחיד שבא לחילוף. אם אני לבד... ברור, אתה בא לחילוף, דניאל, אתה נכנס. כשאנחנו עושים את החילוף. הראשון שנכנס זה דניאל. הראשון שנכנס, רגע. הראשון... מגוון הימורים על כדוריד בארץ ובעולם. מסעדת הצון, סטייק אמיתי אוכלים רק בהצון. הצון, הבית של הבשרים. הראל וטבע מציגות, אונקוטסט, אבחון להתאמת טיפול אונקולוגי אישי, הראל ביטוחי בריאות. אופל אסטרה עם 150 כוחות סוס, עכשיו מ-114,900 שקלים. כל דבר בעולם יכול להשפיע על תיק ההשקעות שלך. פעילים, ניהול תיקי השקעות. חמש עשרה דקות, 7 שניות עד לסיום המשחק הזה. על הנייר קיווינו למשחק צמוד, הפועל ראשון היום לא מאפשר את עניין כף חלון להתקרב, ושומרת על יתרון 7 שערים כרגע. גיא כהן, איזה כדור גדול! תקשיב, שנדריק נתן כאן שער, אבל איזה אסיסט של גיא כהן. יוסיפ שנדריק עם 2 שערים. אובינה. עם 2-2 בהתקפות האחרונות שלו. קצת מאוחר מדי עבור מ"כ חולון. כמו שאשתי אומרת, too high, too low, too late. אשתי הראשונה. גם השנייה, אבל גם הראשונה אמרה.
ככה זה עובד. שנדריק, הגנה מצוינת עכשיו של רובינה. נסה לרוץ עם אפיק אהרון שכובש. יפה. תחות לפרצות עושים כאן משהו. עידן, לקח פסק זמן שהוא היה בבעה שחקנים. בינתיים זה נתן זמן למ"ק חולון להתארגן, למרות שההפרש הוא שישה כרגע. כן, אבל עכשיו הם מלאים, זה לא מה שהיה בארבעה. זו הסיבה לאותו פסק זמן. אפיק אהרון עם ארבעה שערים ו... פה ראשון צריכה גול בכדי לצנן כאן את ההתלהבות של עמק חולון. וגררה משלים את המהלך. קרה לו בינה, אין שריקה. עופר פעם נוספת. לא מומלץ להיכנס דרך שי נתן. ציאנו, פאלה, חילופי הגנה, התקפה ב... קולונים רוצים לשחק עם... ניסו לשחק עם... ללא שוער, כרגע עם כמה? שבעה שחקנים בהתקפה? קולון. שבעה בהתקפה ללא שוער. כן, מנסים לייצר את היתרון בכדי לכבוש כאן כמה שיותר שערים. מרחיבים רחוק, וזה גם כן שיכון, צורות מאוד מרוכזים. ציאנו, גורמן. ניסים, ניסים, למה ניסים הכי קרוב? אפיק אהרון, אפיק אהרון מצוין, יש לו הצלפה נהדרת ביד שמאל. אפיק אהרון עם חמישייה. חולון במחצית הזו עם תשעה שערים, 11. להפועל ראשון לציון. עוד מעט נסגור 20 דקות. סינקו ויותם טל באותה כנף, הנה יותם טל, גררה. שקלים. סמולר, גררה. גיא כהן ממהר. סמולר, נסה לייצר זריקה. זה זמן עכשיו באמת בשביל יותם להתחיל לחמם את היד, אתה יודע, אחרי הדרות כל כך ארוכה. יש לו ידית. סמולר, די, איזה מסירה נהדרת השקלים. אסיסט דבש של אבישי סמולר. שקלים עם ארבעה שערים, בצד השני. חולון מצליחה להשיג עוד אחד הפעם בהתקפת מעבר עם ג'ינג'י. ג'ינג'י לחשבילי עם חמישייה. הוא ואפיק אהרון הם מובילים. אפיק אהרון, כל חמשת השערים שלו, שערי שדה. מיד הפועל ראשון תוכל לחזור כאן לשישה שחקני שדה. זה יקרה בעוד 10 שניות. פחות או יותר כשאנחנו ננעל את 20 הדקות הראשונות של המחצית השנייה. 10 דקות לסיום. הפועל ראשון מתקרבת להפסד רביעי ברציפות. אוי אוי אוי, איזה שער. גררה נותן כדור אדיר לגיא כהן. יפני קוריאני. פועל ראשון כמובן מתקרבת לניצחון רביעי ברציפות. עשרים ושמונה, 21. פועל ראשון מזכיר שוב, פתחה את העונה בהפסד לרמת השרון, בהפרש של שער אחד, תיקו 23 בדרבי, ומאז התחילה לייצר את הרצף הנוכחי שלה בניצחונות. ראו קלו, יש הרחקה של שקלים לדקתיים. פסק זמן של
עומרי מימון, זה פסק הזמן השני שלו. Comeback of our life, we're pissing in our, in our living room, okay? This is our home. אתה אומר, הם עושים לנו גול באוויר, ואנחנו מקבלים את הגול באוויר. שני גולים הם עושים לנו באוויר, משתינים לנו פה בסלון. תתחילו לשחק על הכבוד שלכם. יש לנו פה 10 דקות, אפשר לחזור למשחק, לחזור, בסבלנות, גול אחרי גול. כל התקפה אנחנו משחקים בלי שוער, עכשיו אנחנו 7-5, אוקיי? פיליפ, פה. עדן, גורמן במקשר, גורמן במקשר, אפיק, ברל ופרייז על הקו, ניסים פה. בואו נתחיל את התנועה מניסים כדי שהוא יצא לחילוף. תתחיל את הגלגל מניסים. בסדר, שים פיבוט אחד פה, פיבוט אחד פה. גלגל אחד. כן, תתחיל מפה, לא אחד, גלגל אחד, לא שניים. תקשיבו, לא תמיד את התוצאה, בואו נציין אותם בהגנה. בואו נחזיר את הבית, בואו נחזיר את הבית. יאללה. טוב, יש מטבעות לשון שאתה, אתה יודע, אני הייתי רושם לך זכויות יוצרים עליהם. אני לא חושב, גם אני גנבתי את זה עם מישהו. כן? כן. ידעתי שאתה משתמש בזה, אתה ממרזר. אני יכול להמציא משהו? חשבתי שכן, אתה יודע, פה ושם. אל תחשוב. אז בקיצור, אתה רואה דופליקציה, הלך על הסלוגן שלך. כן, אתה רואה דופליקציה באמת של... דופליקציה. אתה יודע. אתה גרסה... אתה גרסה מעתיקה, כן. כן, אתה גרסה האנושית לדולי הכבשה. אשכרה. המשובטת. מה, יש עוד 10 דקות, אה? 9. כן. יש תקווה? מה אתה אומר? יש המנון, יש תקווה. זה הדבר היחיד. כהן עם סמולר. כל ראשון בעוד דקה ועשר שניות תוכל להחזיר את שקלים המורחק. די כהן. גררה, שי נתן, יש תנועה טובה של השחקנים, וגם כאן, שער שלו, וולקאם. שער בחורה עונה, קופמן. כן, היה חשוב לי לראות אותו באמת שהיד עובדת. זה היה חשוב לי, מבחינתו. כל פעם, תודה רבה, אני מציע, אני רוצה את שהיד עובדת. חוזר מאחת הפציעות העשויות שקרו בספורט הישראלי, לדעתי. דקירה בריאה, בגלל ביטול מוטה בזמן נסיעה באוטובוס. חולון הרימה דגל לבן באופן רשמי? הרימה דגל לבן לצערי דקה 7. כל שעמדי עדיין מאמין ומנסה להפיח בהם, אתה יודע. קצת נשמה, אבל זה לא זה. 20 שניות, הפועל ראשון ללא שוער בשער, עם 6 שחקני שדה, בעקבות ההרחקה, עם 7 שחקני שדה. בינתיים ב... 2 דקות הזה, 1-0 לראשון, אתה נראה עכשיו? כן, 6 כמובן. אני מטה שוב ושוב, והכדור הזה של יותם טל מאחורי הגב. הכתובת הייתה שי נתן שבא לקבל. בינתיים מושיקו לי מלך, חוזר לשער, די כהן חוזר לפינה שלו. סמולר מטעה בצורה מדהימה. שולח לפינה אחת את אור קנני, השוער הצעיר. ובצד השני הג'ינג'י כובש 6. סמולר בינתיים עם 10 שערים. 30-22. 15 שערים בכל מחצית כרגע להפועל ראשון לציון. אתה יודע, אחד הדברים ש... 11 לרקע פולו. צריך לעבוד עם הילד הזה, איך אמרת? קנני? קנני. איך? קנני. שזה ילד צעיר. אחד עוד צריך לעבוד איתו, אבל לא להתכפף באמת עם זה ולהוריד מרכז כובד שאחר כך להתרומם לוקח בערך 7.5 שעות במשקלים האלה אלא לעמוד כמה שיותר יציב וגמיש, אתה מבין? כמו שהוא ירד עכשיו
אז באמת יש לו מורה מצוין, שבאמת חינך כאן הרבה שוערים. ואני שמח בשבילו. דניאל מוסינדי כובש בעצמו. מוסינדי עם שער ראשון. אבל אין בזה יש נתונים, יש נתונים. צריך להיות כמעט 90 לדעתי בגובה. הוא כרגע 1.84 מטר על פי הפרסומים הרשמיים. לא, הוא דגדל. אנחנו צריכים לבנות במקורות זרים. הוא דגדל. תלוי מה הוא אוכל, קופמן. אתה יודע, אם הוא מתבסס לי על קורנפלקס בבוקר, אנחנו בבעיה. אתה רוצה להגיד לי ששנדריק היה אוכל קורנפלקס בבוקר, קופמן? כשהוא בא לארץ הוא ראה קורנפלקס, הוא עושה זה רעל. אתה מבין? רעל עכברים. הוא ראה אוכל לעכברים, בדיוק. מה, אתה מגיע ל-2.10 מקורנפלקס? תגיד לי, אתה בסדר? לא. אתה אוכל בבוקר רבע בקר נמוך. לא, מה? כן, רבע לפחות. למה רבע? הוא אוכל חזיר אוטיק, מלא, שלם. הבנתי. אתה מבין, עם חביתה של... זה הכניסה שלהם לפרגיות שלנו. אתה מבין, הוא אוכל חביתה שנקראת אגיוק, אתה יודע, רק איזה... רק חלבונים, אבל 12 חלבונים. כן, תבנית אתה מתכוון. בירקות ירוקים. אתה מבין, בלחם כזה... אתה יודע, לא פרנה. מפרנה לא גודלים. בואו נברך את איליה מוסנקו על השער שלו, או שהוא החמיץ שם, החמיץ. חמש הדקות האחרונות. עדן על הקו. בין הרגליים של אושיקו אלימלך. היום פעמיים מהקו, שבעה שוערים בסך הכל של ג'ינג'ה נחשווילי. סמולר לגררה, שי נתן, שנדריק תופס את עמדת המרכז, סמולר ושנדריק. שגררה נכנס קצת מוקדם למהלך הזה. עכשיו חולון, ננסה לצמק את ההפרש עד לסיום המשחק. עיבוד כדור עם צעדים של פיליפ קאלו ומיימו. חוט דרמטי, חוט דרמטי. עם פסק זמן. Everybody get the ball with standing and then dribbling. אבישי, עושים לך שלוש, אתה עומד, מתחיל כדרור, עוצר, בואו נשחק בתנועה. בואו נקבל כדור בתנועה. Now we are doing look. We are doing plus. Plus to Yosip. Plus to Yosip. Avisha, אתה בפינה, אתה במקשר. אתה במקשר. We are doing plus, right? And then you come. You get two blocks. One Avishai and one Shai. Now I need goal. And we must back to defense. We must back to defense. We back to defense slowly. Back quickly to defense. Come on, it's important offense. Come on. יאללה, סאר. Plus. Plus. עוד 3:58 עד לסיום המשחק הזה. שיקולי מלך מקבל את הדקות שלו, גם הם עושים לי את השער שלו. חולון תתקרב להפסד שני העונה בליגה. לאט ובטוח. שם אתה נראה קרוב, יופי של גול. השני של נתן, חולון. ימלך עוצר את הזריקה הזו של פרייס. כדור משבעה מטרים. ג'ינג'ר חשבילי ייקח את הזריקה הזו. ג'ינג'ר כבר בסך הכל עם מספרים יפים. כן, שבעה שערים זה השמיני שלו. בואו נקיים את תוצאות סיום, מכבי פוליבוד, ראשון לציון מנצחת את מוצקין, 94-28, קריית אונו, מפסידה לעירוני רחובות 27-22, תוצאות סיום שמוסר לנו דובר איגוד הכדוריד אלון סגל. אנחנו 2:50 לסיום כאן, שחולון משרתה לשתי דקות. אונו עם ניצחון ראשון. מי? אונו. אונו מפסיד, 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 א
לשתי דקות. ובואו תבחרו אתם את השחקן המצטיין, סמסו את המילה שחקן, את פירתכם, ותסקו בפס בקום. New Designers, New Collection, Factory 54. קח טיימאוט מהמינוס. בנק איגוד מציע, הלוואה מהירה לכל מטרה. לא חשוב המערך. העיקר שהרכב במרכז. רובי, משווים וחוסכים. אין היופי של הצלה של אור קנני מול הזריקה של אבישי סמולר. הוא בסך הכל מנסה לצמצם נזקים. כל מה שנותר לה כשהיא בשחקן פחות לעוד 90 שניות. מוסין להיכנס. נני השוער יצא בכדי לאפשר שישה שחקני שדה בהתקפה של מ"כ חולון. מוסינדי קצת טעה אותנו מקודם עם אובינה, אבל הוא זורק משמאל. אובינה בימין, ומוסינדי מחפש עכשיו עם שמאל. ג'ינג'י מכניס כדור נהדר, ואיזו עצירה של אלימלך, אין שוער בשער. אלימלך מחטיא את המסגרת. הייתה שם הזדמנות אדירה לבן פרייס שקיבל יופי של כדור. מושיקו פספס גול. סינדי, חטיפת הכדור של יותם טל, אין שוער, ויותם טל כובש, 32-25, הפרפורים האחרונים היום של מ"כ חולון, שער שני ליותם טל, אימו על התקפה בחיסרון מספרי, 32 שערים סופגת. יש להם יותר מדי משערים. יצאו היום על 25 שערים, יוכלו להבקיע כאן עוד שער אחד. אולי שניים. פיקה אהרון, צירה טובה של מושיקו אלימלך. תשמע, הוא מראה לי דן מיימר שיש לו על מי לסמוך, גם כשדיאנוביץ' נח. וואו, מושיקו יופי. פלח, מוסינדי. אין שוער? יש שוער. בשער קנעני שם. צירה לא מספיק טובה, ועכשיו חולון תקבל את ההזדמנות ככל הנראה האחרונה במשחק. לנציאנו, עוד עצירה אחת למושיקו אלימלך. הולך כדור לא טוב לסלס, מהר מדי. שני ניסיונות לפס, אחת זריקה, לא קרה מהם כלום. תסגור לי את זה, בכלל אני אסיוט. אני סוגר לך את זה בעוד 18 שניות בדיוק. מ"כ חולון נעצרת היום אחרי ארבעה ניצחונות רצופים וסופגת את הצד השני של העונה. האחים מימון נפרדים בחיבוק, עידן מנצח היום את עומרי. והפועל ראשון. למרות הפציעות, מעלה את המאזן שלה לארבעה ניצחונות רצופים, 32-25, כאן בביתה של מ"כ חולון. הפועל ראשון הולכת ומתחברת הערב, הופעה חלשה של מ"כ חולון. הפועל ראשון הלהיבה בכמה דקות בהגנה, לא יותר מדי, כי באמת חולון לא הייתה יריב ב-50 הדקות האחרונות של המשחק בהתקפה. זה מה שאני יכול להגיד, אתה יודע, באמת שמחתי לראות את גוליבר, שבאמת חריג כאן בכדוריד המקומי. אתה יודע, הוא לא הרשים היום בכיבושים, כי בסך הכל הוא סיים שני שערים. אתה רואה עליו. ראינו שני אסיסטים נדרים שלו, הבנת משחק, הנעת כדור. יש לו את זה, אתה רואה שיש לו, צריך עוד הרבה באמת להתחכך וכאלה, אבל יש לו את זה. עוד צורה טובה גם יותם טל, חוזר לפציעה, לא פתח את העונה, היום משחק ראשון שלו, שני שערים, קיבל את הדקות, ייקח זמן, הוא יחזור לכושר, זה עוד פקטור בהפועל ראשון. הוא יחזור באמצעות ההגנה, אני מקווה. הוא שחקן של שני חצי המגרש, בטח למשחקים כאלה. ולאט לאט.